חודרת כי לא הייתי שקוף. מעולם לא פגשתי מישהו כמוך, אמרה, שאומר ככה, הכל לא חצוף. מקווה שאת לא חושבת שאני חצוף, אמרתי לה. משהו אמר לי שהייתה חייבת. When I left Berlin, my mother went into the inside of the poem. Amelie Malaf Ivan. Page 10 in Hebrew and 11 in English. המילים על האביבה. השיר יתחיל עוד מעט לקרוא, כי עזבתי את חיי הפקדונות למצוא חיים חדשים בברלין. דיברתי אנגלית שבורה, 5 שקלים ליורו. סגרתי את הטלפון היהודי. עזבתי את חיי הפקדונות למצוא חיים חדשים בברלין. דיברתי אנגלית שבורה, 5 שקלים ליורו. סגרתי את הטלפון היהודי. נפרדתי מאמי, מספריי, מאותיות אהבות חיי. Die Worte vom Verlassen. Das Gedicht fängt gleich an zu fallen, denn auf gab ich mein Leben auf Pfand, neues Leben zu finden in Berlin. Sprach gebrochen Englisch, Deutsch, Hebräisch, 5 Schekel für den Euro, hab die jüdische Leitung gekappt. Mich von Mutter getrennt, von meinen Büchern, von der Liebe meines Lebens, den Buchstaben, meine Freunde. Berlin, תני לי לכתוב ברחמך את הרומן הראשון שלי. תני לי לגמור בתוכך את סיפור שירה הקירה שלי. תני לי עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, געלים. אני משים אל תוך שירת השלג השחור, חור, חור. ברלין, איך הבשר שלי קורם עור וגרמנית שבורה, ואיך הבשר שלך משחרר אותי מרווחותי. כי מעולם לא הפסקתי להיות בגירה אל הלב. Gleichgestellter Gesellschaft ohne Ernährung, erst dann werde ich bereit sein, keine Liebesgedichte zu schreiben, israelische.